ערב שבת שלום. שמתם לב שיעקב אבינו עליו השלום מברך את מנשה ואפרים שתי ברכות. הברכה הראשונה, המלאך הגואל אותי מכל רע וברך את הנערים. והברכה השנייה, בך יברך ישראל לאמור, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה. ובאמצע הוויכוח בין יעקב ליוסף, על מי לשים את יד ימין, על מנשה או על אפרים. אז אפשר לומר שהברכה הייתה ברכה אחת, רק שהתורה הציגה אותה בפיצול. אבל זה קצת קשה. א', כי עובדה שהתורה הציגה אותה כברכה מפוצלת, וב', עם ישראל פיצל את הברכות. בליל שבת אנחנו לא מברכים המלאך הגואל אותי מכל רע, אלא רק בכל לילה ולילה לפני השינה. אז צריך להבין את הפיצול הזה. אז באמת אפשר לענות, כפי שכותב הרמב"ן, שהברכה, ישמחה אלוהים כאפרים וכמנשה, היא תגובה על המבוכה של יוסף. לאמור, אני אברך את אפרים לפני מנשה. אבל עדיין, הוא לא הסביר למה. למה בכל זאת הוא הקדים את אפרים לפני מנשה. על זה כותב האור החיים הקדוש, שהקושי של יוסף היה שאולי זה יגרום לשנאת חינם, ואנחנו חוזרים על החטא של מכירת יוסף. למה אתה מקדים את הצעיר לפני הבכור? זה יגרום לשנאה, זה יגרום לקנאה, כמו שאתה הקדמת אותי ונתת לי כתונת פסים. ועל זה אומר האור החיים הקדוש, וזה רמז לו, יעקב אבינו עליו השלום, ידעתי בני ידעתי. כלומר, השנאת חינם הייתה בגלל מה שאתה עשית בני, בגלל זה שהוצאת דיבתם רעה, בגלל זה שאתה באת וסיפרת להם את החלומות, ולא ידעת לעשות את הדברים בצורה נכונה. אבל עצם העובדה שאתה, יש לך את היתרונות שלך, ואתה נבחר במובן מסוים, וזה אין בעיה. לכן נדע, נלמד ונשכיל את הדבר הזה, שהיום אנחנו נמצאים בעשרה בטבת, ושנאת חינם היא לא תוצאה של היתרון של זה על פני חברו, או היתרון של חברו על פניו, אלא לכל אחד יש לו את היתרון שלו, וצריך להדגיש את היתרון שלו, וכל אחד צריך לעשות את המשימה שלו. ואף על פי כן, אנחנו לא נגרום לשנאת חינם על ידי כך שנדגיש את היתרון שלנו, אלא להפך, על ידי כך שנדגיש את מעלת חברנו. בעזרת השם שנזכה להרבות את מעלת חברנו, מתוך כך נזכה לאהבת חינם, מתוך כך נזכה לבנות את בית המקדש במהרה בימינו, עוד היום בעצם היום הזה. שבת שלום ומבורך.